בחודשים האחרונים ניהלה מדינת ישראל מבצע גירוש חשאי של אלף מבקשי מקלט בחזרה לצפון סודן. הגירוש נעשה בניגוד לרצונם של המגורשים ובניגוד לחוק הבינלאומי. אם לא שמעתם על כך, זה ודאי מפני שגופי התקשורת בישראל לא דיווחו על הגירוש, למעט הארץ. הגירוש התבצע על אף הידיעה שצפון סודן תפגע בכל אדם שכף רגלו לא דרכה בישראל. כאשר מדובר במבקשי מקלט שנתפסים כנטל וכאיום על החברה, העניין הציבורי והתקשורתי ביחס לגורלם אינו רב. רק להזכיר, מדובר באותם העיתונים וגופי התקשורת שרעשו וגעשו מסיפור העלמתו של אזרח אחד לבן, האסיר איקס, רק לפני שבועות מספר. אנו עדים שוב למקרה שבו התקשורת מועלת בתפקידה, וברובה שותקת, בזמן שהמדינה מבצעת פשעים חמורים.